במחי סירוב אחד לחנינה הפך את עצמו ראובן ריבלין שוב לאויב הימין והסכר לביטויי שנאה, הכפשה ויש שיגידו גם הסתה נגד נשיא המדינה, נפרץ גם הוא שוב. הרשת, כמו הרבה פעמים בסוגיות נפיצות, מתכתבת כמובן עם מה שקורה במערכת הפוליטית, ולכן זה מה שראינו ברשתות החברתיות. ריבלין, אתה לא הנשיא שלי. מסכן, הוא לא אשם, הוא זועק לעזרה ולא מטפלים בו. כמובן את הקפיה המדוברת שברור מה היא רומזת, קריאות, לסגור את מוסד החנינה שעולה 60 מיליון שקלים בשנה, וזו רק טעימה, לא ממש טעימה מכל מה שראינו ברשת. אבל היה גם את זה, עצומה, מבטלים את מוסד הנשיאות, זאת יוזמה שהצליחה קצת פחות, המטרה המוצהרת הייתה לאסוף 500,000 חתימות, נכון לכתיבת שורות אלה נאספו 3,570 חתימות בלבד. הנשיא ריבלין פספס את הזדמנות חייו, לבצע את התכלית לשמה מיועד מוסד החנינה, לגשר על אותו פער בין הדין הרשמי לבין תחושת הציבור ותחושת הצדק המתבקשת. הנשיא ריבלין פספס הזדמנות גדולה, הפקיר את החייל אל אור עזריה ופגע במוסד החנינה. רגב חזרה בה מעט אחר כך מהנוסח הקטגורי הזה, אולי נבהלה קצת מהביקורות, אבל אורן חזן מתכונן לליכודיאדה וכמובן צריך להחריף את הטון. בהחלטתו האומללה שלא לחון את אלאור עזריה הפך עצמו הנשיא ריבלין לנציג של השמאל בישראל, נציג של שליש מהציבור במקרה הטוב. ריבלין איבד לחלוטין את הלגיטימיות שלו להמשיך לשמש כנשיא המדינה. הרי מתפקידו הוא לשמור על האחדות והסמכות היחידה שיש לו היא סמכות לחון. במקרה של אלאור עזריה הייתה לו הזדמנות לאחות את הקרעים, אך במקום זאת הוא בחר להמשיך לשרת את עצמו, לאכול סופגניות, ובמקרה הטוב למלא את האלבום הפרטי בארכיון של תמונות מעבודתו. ריבלין, פעם טעית, הגיע הזמן שתניח את המפתחות ותלך הביתה. הייתי מצפה מהנשיא לגלות את מידת הרחמים הראויה כלפי החייל אלאור עזריה, כך צייץ גם יושב ראש הקואליציה דוד ביטן, והוא הוסיף, מעניין שכלפי חברו אהוד אולמרט הוא נהג אחרת. אז האם באמת מדובר בדעתם של המבקרים, או שהם ניצלו את הפרצה לגרוף קצת אהדה ציבורית? יש כאלה שיש להם תשובה מאוד ברורה לשאלה הזאת. כל המטרה של האנשים שמתבטאים בחריפות ובקיצוניות הזאת, היא להסיט. הם חושבים על כמות הלייקי, ולא חושבים בכלל שחס ושלום ימצאו אנשים שיקחו את זה צעד אחד קדימה. כדאי לעצור, כל עוד לא מאוחר מדי. ולא רק אדלשטיין, הנה עוד מתנגד לטונים הצורמים נגד ריבלין. בדמוקרטיה מותר לחלוק ולמתוח ביקורת, אבל כל ההתקפות האישיות וההסתה החמורה נגד נשיא המדינה הן חרפה וחציית קו אדום. יש להפסיק אותן מיד, כך כותב השר ישראל כץ. היו כאלה בכנסת שראו בהסתה הזו נגד ריבלין גם הזדמנות לצאת נגד ההסתה. זה כמובן מביא תקשורת וגם את זה צריך לדעת לאתר. אז הנה חברת הכנסת רויטל סוויד מהמחנה הציוני עושה את זה לא רע באמצעות הקמפיין הבא. קמפיין שבו השתתפו עשרות חברי כנסת שמחזיקים את השלט הזה די להסתה ומתייצבים לצד הנשיא ריבלין. אגב, בין האנשים שהצטלמו, אולי ראיתם קודם, היה גם אורן חזן, ההוא שטען לפני כמה קטעים שהראינו לכם, שעזריה ימשיך לשלם מחיר ציבורי בזמן שהנשיא ריבלין ממשיך לאכול סופגניות. הנה הוא בתמונה, זה היה הציטוט שלו. אנחנו באים פה מהבית הזה, ובאים ואומרים שיש גם עמדה אחרת. ולא משנה מה אנחנו חושבים על ההחלטה של הנשיא רובי ריבלין, אנחנו עומדים לצידו, ואנחנו תומכים בו, ואנחנו אומרים די להסתה. אוקיי, עברנו נושא, בואו נדבר עכשיו על אבי גבאי. השבוע הוא הביא את סיעת העבודה, סיעת המחנה הציוני, להפוך את החלטתה מתקופת הרצוג ולתמוך בגירוש מבקשי המקלט, אבל זה לא היה ההישג האמיתי שלו. הנה כך זה נראה השבוע, אבי גבאי עומד מאחורי פודיום בישיבת סיעת המחנה הציוני, התקשורת הגיעה, כולם באו לצפות, אלא שזה לא פחות מהעתקה בוטה של מישהו אחר, כי יאיר לפיד הביא את זה לכנסת כבר ממזמן. אגב, זה אולי המקום היחידי בעולם, כאן בכנסת, שיש פודיום מאחורי שולחן, אבל זה לא הדבר היחידי שגבאי העתיק מלפיד. אתם בטח זוכרים את ריקי כהן מחדרה של לפיד, אז תכירו את גרסת גבאי. תכירו את צדו כהן. צדו כהן, פעיל ליכוד מחדרה. מאחר. מאחר שגובה באופן קבוע 15% מהכסף שלנו. איך הוא הרוויח את הג'וב הזה? איך הוא מתעשר? פשוט, הוא חלק מהשיטה. הוא חלק מהשיטה, ולשיטה הזאת קוראים לפעמים צדו כהן, ולפעמים קוראים לה שמרון ומולכו.
טוב, יש גם העתקה הפוכה שלא תגידו שאנחנו לא מאוזנים חלילה. אתם זוכרים שגבאי הלך להפגין מול בית היועץ המשפטי לממשלה בפתח תקווה? עכשיו גם לפיד מאיים לצאת לחובות. אם אנחנו נרגיש שממשיכה התקפה על הדמוקרטיה גם תצא לרחובות, אני אמרתי כבר בעבר, אם יוגש כתב אישום נגד ראש הממשלה, ואנחנו רואים שזה מתקרב, והוא לא יתפטר מיד, אנחנו נצא לרחובות עד שהוא יתפטר. עכשיו ליקום מקביל. מה קורה אם יושב ראש האופוזיציה לא בכנסת, אלא בטוויטר? איך נקרא הקטע הזה שהוא קם ומצייץ באמצע הלילה, לא תמיד עם סימני פיסוק, וכאילו הוא מופיע בפופוליטיקה ב-1997. אני טס הרבה, ג'טלג, אז אני מתעורר בשתיים בלילה ואין לי מה לעשות יותר מעניין, אז אני קורא לזה לטראמפפ, מהמילה טראמפ. אני מקליד כמה 140 תווים ובוטים כמה שאפשר, אחרת אף אחד לא שם לזה לב, ומשגר אותם. וזה עובד, זה משפיע. גם הסרטונים, אני עושה לפעמים בחצי שעה פה בחדר סרטון, ומקליד משהו, שם את זה על האייפד, מפעיל את הפרומפטר ודבר אחרי חצי שעה סרטון. אז היום הוא המתנגד הראשי לנתניהו, לפחות בטוויטר, אבל צריך שוב להזכיר, מדובר בשר הביטחון של נתניהו משנת 2009, זה שפרק את מפלגת העבודה ב-2011 לטובת המשך הישארות בממשלה, והוא גם היה על תקן מירי רגב מברכת להם הולדת. אני פגשתי אותו כשהוא היה קצין צעיר ופעיל מאוד בתחום המבצעים, וראיתי אותו מקרוב במבחנים הראשונים שלו בניווט עצמאי, בקבלת החלטות, וכבר אז היה אפשר לראות אצל ביבי את הבהירות של המטרה, את הנחישות להגיע אליה בסוף, לא כי לא יהיו קשיים, אלא למרות שברור שיהיו קשיים. מה שרואים משם לא רואים מכאן וכדומה. טוב, הנה דוגמה לזה שהציוצים של ברק משפיעים. לפני 3 חודשים, פוטין ונתניהו על שפת הים השחור, רואים את זה בתמונות למטה. אתמול, פוטין ואסד על שפת הים השחור. הים הוא אותו ים, ופוטין, אלה יחסי החוץ שלנו שנחלו כישלון חרוץ. להחליף את שר החוץ ואת מי שמינה אותו. כך ברק, וכך משיב לו יושב ראש הבית היהודי, השר בנט. מתי, ממתי, מפגש של ראש ממשלה ישראלי עם מנהיג רוסיה אמור איכשהו למנוע פגישה דומה עם נשיא סוריה. האינטרסים שלנו אינם זהים. 2. אתה רצית למסור לאסד את הגולן כולו, טוב שנכשלת. 3. קבעת שאסד ייפול תוך 3 שבועות. 4. הותרת מדינה בלהבות. 5. תמשיך לצייץ, אנחנו נמשיך לנהל, כך בנט. זה היה בנט, מלא באש וגופרית, אבל יש את המלכה האמיתית שיודעת להוציא ממנו פן אחר. הבת, מיכל בנט, מוכיחה שהיא מכונת הלייקים האמיתית במשפחה. אני אסב, והנה במקרה יש לנו את הדבר הזה. אני אסב, אני יוצא לשדה. אני חוזר מהשדה עייף. היי, יעקב, מה זה? זה נראה טוב, מה זה? זה נזיד הדשים. נזיד הדשים? תביא לאכול. אני, מה זה רעב? בתנאי אחד. מה, איזה תנאי? שתמכור לי את הבכורות. מה, הנזיד, שאני? הנזיד בתמורת הבכורות. הבכורה. טוב, סבבה, מה אכפת לי בכורה, שמה בכורה? תביא לי. כך. אוקיי. הוא מכר לי את הבכורה תמורת נזיד הדשים. שזה בעצם הוא יצא פרייר, אוקיי. כן. טוב, גם שר האוצר משה כחלון מצא את הדרך שלו לגרוף לייקים, לא דרך פרשת השבוע. הוא עובר מהשקה להשקה של פרויקט מחיר למשתכן ברחבי הארץ, ועכשיו הוא לוקח את זה צעד אחד קדימה, והופך לפרזנטור. נכנסה פעם המשפחה, קיבלה בדירה של 120 מטר, 4 חדרים במובחים, מרפסת 30 מטר, באמת כל הפסיליטי זה להם, מגרש טניס פה ופארק פה ונוף ברכבת. כמה כסף היא חסרה, אם לא היה את הפרש מהמחיר למשתכן, כמה כסף הייתה צריכה לשים על דירה? דירה כזאת, פחות או יותר, את זה דברים יותר טובים. אם כן, פה, משכונה פה לא רחוק, במיליון, מיליון, מיליון מהשקל. אתה בוחר את זה עוד ב-680, ושם אותה דירה אתה בוחר במיליון ו-100. טוב, זה כחלון, בואו נדבר רגע על המפלגה הקודמת שלו, הליכוד, וגם מזווית קצת אחרת, ויכוח בטוויטר בין חבר הכנסת אמיר אוחנה לחברת הכנסת עאידה תומא סלימאן מהרשימה המשותפת, שכך היא צייצה. הניסיון לכפות הסכם בין ישראל והעם הפלסטיני דרך איומים וסחיטה והתעלמות מהקמת מדינה פלסטינית יגרום לתסיסה ולהידרדרות שיסבלו ממנה שני העמים, כך היא כתבה על התוכנית המדינית של דונלד טראמפ. וזו התגובה של אוחנה.
אני מבטיח לך חגיגית שהסבל לא יהיה פרופורציונלי. על כל דימה או טיפה של דם שהעם שלך יסב, והוא יקבל 100. תחשבי שוב על מי את מאיימת, חנין זועבי וואנאבי. טוב, את זה בטח יאהבו השנה בליכודיאדה, בעוד חודש וחצי באלת. האם גם הפעם יהיו בקבוקי וודקה ורקדניות, חפלות של יחיל ואורן חזן בלובי? לא ולא, השנה יש תוכניות אחרות לגמרי. הליכודיאדה בפעם השלישית, ליכודיאדה 2018, אני מבטיח לך שיהיה חם מהרגיל העונה. גם לכם הכתבים הפוליטיים יהיה הרבה הרבה עניין. לא נשכח שאת האייטם הראשון זכינו דווקא לקבל אצלכם בתוכנית כנסת ברשת, ומאז זה כבר היסטוריה. תודה רבה לכם. שמחים שתרמנו למאמץ.